אנחנו יצאנו להפגין היום בנצרת, בחיפה, בתל אביב, בשטחים הכבושים, נגד הפלישה הישראלית לעזה, נגד ההפצצה הישראלית על עזה, נגד המלחמה ובעד השלום. מלחמה היא אסון, השלום פתרון! מלחמה היא אסון, השלום פתרון! יש קו מוסרי שבו אין אבל, הקטע של מי התחיל הוא לא רלוונטי, יתרה מכך, הפתרון הוא בידיים שלנו כי בידינו הכוח, מי שבידיו הכוח, בידיו האחריות, בידיו היכולת. כמו מלחמת לבנון הראשונה ומלחמת לבנון השנייה, מספר קטן של אנשים צעקו, התקשורת התעקשה לספר לנו סיפורים אחרים, לעומת תמונות של אזרחים שנפגעים, בסדרות שאנחנו רואים כל הזמן ובנתיבות, לא אומרים לנו שום דבר בתקשורת הישראלית על כל אותם מאות אזרחים שנפגעים בעזה. ישראל ממשיכה להפגיז את עזה, זה לא היום, זה לא הפעם הראשונה, היום פשוט ידוע לנו על כך, והיום פשוט התקשורת הישראלית פרסמה את זה, הרגיעה הופרה על ידי הישראלים. נורא מבסוטים היו כל העיתונאים לספר על זה שהצליחו להונות את הפלסטינים. גרמו להם להאמין שההתקפה לא תגיע כשהיא הייתה מתוכננת כבר. לא, לא, מלחמה, כן, כן, לשלום! לא, מלחמה, כן! התקשורת פה סך הכל עוזרת לממשלה לעשות דברים שבלקסיקון של משפט בינלאומי נקרא להם בשמם פשעי מלחמה. אנחנו יודעים שמשפטנים אומרים להם איך אפשר לצאת נקי מול החוק ולא מה ראוי וצודק ונכון לעשות. מה שנכון זה לא לראות על אזרחים ולא איך לראות על אזרחים באופן שהחוק הבינלאומי יקבל את זה. כמו שהיה בהפגנות נגד מלחמת לבנון השנייה, מהר מאוד רוב הציבור יצטרף אלינו כאשר יהיה ברור לחלוטין שמדובר למעשה ביוזמה של ראשי המפלגות כחלק ממערכת בחירות. המטרה של ראשי המפלגות עכשיו זה להסיט את תשומת הלב הציבורית לאותם עניינים שבאמת רלוונטיים לנו, לאותו היעדר ביטחון אזרחי וכלכלי ממנו האוכלוסייה כולה סובלת. כסף, כסף לשכונות, לא לכיבוש ומלחמות. ברק, ברק, שר הביטחון, לא תקנה בטעם שלטון! שר הביטחון! מאוד מקומם אותי התגובות המלחמתיות נונסטופ, כל הזמן רק הצהרות מלחמה, כל הזמן רק תגובות של כוח. ברגע שתהיה לנו נחישות לשלום ורצינות מאיתנו לשלום ונראה פנים לשלום ולא למלחמה, יהיה מי לדבר. ההחלטה היא אצלנו. מי בדר? מן ג'נין. מן ג'נין. עמרי 37 שנה. אני בן 37 שנה. מתג'ווז. נשוי. עندي בנת. יש לי בת. עמרה שנה ונוס. בת שנה וחצי. בדת التجربة الشخصية لإلي مع الاحتلال. اتخيل النسوان أي شيء شلي مع الكيبوش. مثل أي طفل فلسطيني. كمو كل نار أخير فلسطيني. ممكن بعمر 12 سنة 13 سنة. بערך بجيل 12 أو 13. كنا نضرب حجار. اتخلنا لزغوك أبنين ويدوت أبنين. كمان نرفع العلم الفلسطيني. لأني في دقيقة فلسطين. كمان نضرب زجاجات حركة على هذا الجيب. ولزغوك بوكي مولوتوف على الجيب هذا. لغاية هاي اللحظة. عد لبقى زي. الاحتلال فقط لغير متبلور في جيب حرس الحدود. كل الزهود של الكيبوش مخيتنا زي. הג'יפ הזה שמשמר הגבול שנמצא בפתח בית הספר. ואני רוצה לדעת, עם הישראלים, מה התשובה שלכם על מה שקורה בעזה? כי זה לא רק אנחנו, זה גם אתם. אנחנו יצאנו משם, אנחנו נשארנו שטח, ובשטח הזה, אני רואה, ושאני נפשע פה. כי אולי לא הייתי צריכה לצאת. כי אולי הכיבוש הזה שכולם אומרים שכל כך נורא, הוא הרע במיעוטו. ואני רוצה להגיד לך שהג'יפ הזה שאתה זרקת עליו אבנים הוא הג'יפ של הבת שלי שזרקו עליה רימון כי הייתה לוחמת מג"ב, היא באה מבית שמאלני. אז אני רוצה לדעת איך אתה, בדר, איך אתה מתייחס למה שקורה היום בעזה,
למה שקורה עם אחמדינג'אד, איך אתה אומר לישראלים, תהיו עדיין תמימים, תאמינו, תקוו. איך אפשר לשכנע את הגברת המכובדת? אני אישית הייתי 7 שנים, הייתי מחבל. יצרו ממני מחבל גדול, גיבור. 7 שנים בבתי הכלא הישראלי. ואתם לא יודעים מה עבר עליהם. כל יום, כל רגע, חתנתי, הביאתי 6 ילדים, ואתם לא יודעים איך אני מגדל אותם, בתוך הסכסוך הזה. כי יש לי מסר מאז שהשתחררתי. ג'נין, הכי קיצונית, הכי טרוריסטית, הכי בושעת. אני בג'נין החלטתי שאני נגד המאבק המזוין. איך אני יותר לוכיח מדוגמה אישית, שזה כלפי העם שלי קודם כל, אחרי שהבדתי את הילדה שלי שהייתה בת 10, ואי אפשר להתווכח עם ילדה בת 10. מה הייתה עושה? באיזה מצב הייתה? מה היה לבתיק? אי אפשר. אני לא חושב שמישהו שואל מה הייתה עושה. ולמרות זאת אמרתי שהילדים הישראלים והפלסטינים הם ילדים שלי. איבדתי את הילדה שלי, לא איבדתי את השכל שלי. הרווחתי המון אחים והמון חברים בצד הישראלי. לזכר של עביר אנחנו ממשיכים. לזכר של הילדים שלנו אנחנו ממשיכים. הוכחה יותר מזאת, אני לא חושב. בזמן הזה הייתי צריך ללחם. צריך למקום ולהרוג. לא, אני הוכחתי שזה הדרך, זה לא שלנו, למרות שהיא הכי קל למקום, אבל הכי קשה לגשר בין האנשים. רוצים להוכיח ששותף לשלום תמיד יש, אתה רק צריך לחפש אותו. והנה אנחנו עכשיו מדברים באותו יום שיש 140, 150, לצערי זה רק מספר. אנשים, לא עוף. אנחנו יודעים כמה מהם ילדים, כמה מהם נשים. בנושא הג'יפ שאמרת שזה הג'יפ של הבת שלך, או הג'יפ שהבת שלך נמצאת בו. انا متاكد ومتاكد انه الجيب هذا كان في مناطق او في اراضي فلسطينيه الجيب هذا صح ولا يا بادم فلسطيني فعشان هيك انا بطلب منك واللي زيك كلياتهم الامهات بدي بكش من مخ وكل الامهات شكمتهم انه اولادكم كمان ما يروحوش شايلين لكم لا يروحوا لا ما يروحوش على الاراضي الفلسطينيه ويكونوا جزء من ادوات الاحتلال اللي هو بيمثل القمع والقتل والارهاب شلو يدخلوا ادمات فلسطينيات شم ادمات كبوشات ولا لا ييصقوا شم ايت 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 את הכיבוש. الفلسطيني هناك ما بيفرق انه هذا من اليسار او من اليمين. الفلسطيني شاب لو مفريد زي سمولاني وزي يمني. ما دام لابس الملابس العسكريه فهو محتل. برجع شيء مش لوبش مدين صفايين هو الكوبش. قد قد مبسوط شات ا باوز ابيت قديمه ات العمده שלך. العمده שגברת אומרת זה העמדה הרווחת היום במדינת ישראל. זאת העמדה. מול זה אנחנו עומדים. מה אנחנו צריכים לעשות עם זה? הרי הכיבוש הוא הרשע בהתגלמותו. את אמרת שזה הרע במיעוטו, אבל זה הרשע בהתגלמותו. יש עוד אלמנט שאני חייב להדגיש פה. כל מה שאנחנו עושים שם, אני קורא לזה ריבאונד אפקט, חוזר אלינו. מי שלא רואה את הצורה, איך שאנחנו מתנהלים פה, במדינת ישראל, מבחינת ערכים, הכל מחלחל אלינו בחזרה. كل شخص يجلس في البيت ويتطلع الى مقتل اشخاص هنا وهناك هذا هو جزء يشارك انا بعتبره هو يشارك في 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 الاحتلال نفسه كل ادم يشب بالبيت ومستقل لو شايف اي شيء مستقل على ذا بالتلفزيون او اي اخ ناسين نهرجين انا مبخيتي هو خلق مع الكيبوش ما انا اقول اجي لك شذوت الاسئله الاولى شاني باופן ايشي سالتي توائل شلفجشتي تو للاولى اتلو بالبيت انا سالتي توائل ايش كان مصبرت ذا شيطعنوا معزه ועדיין יורים קסאמים, אנחנו סיימנו את הכיבוש, ואני קיבלתי תשובה. התשובה שאני קיבלתי זה שכשהוא הסתיים הכיבוש על עזה, עזה נמצאת היום במצור, תחת שליטה ישראלית שישראל שולטת על האוויר, על הים ועל היבשה. אנחנו שולטים במזון שנכנס או יוצא, בכמות האנשים שיוצאים או נכנסים. זאת אומרת, המצב בעזה הוא לא שהסתיים הכיבוש,